רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה יפהפייה ששואל חובת הלבבות. שר הביטחון, תגיד, שואל הספר חובת הלבבות, מאיפה יודע חתול שעכבר זה טעים? חשבתם פעם? שאלה של אחד מרבותינו הראשונים, 1,000 שנים אחורה. מאיפה יודע החתול שעכבר זה דבר טעים? מאיפה הוא יודע? תאכל קודם כל גזר, חסה, קולרבי, טונה, אחרי תקנה שפרוטים, אחרי תקנה סול, ואחרי תראה, לא הולך סול, אחרי תנסה עכבר. כך, ישר עכבר. מה, מאיפה מי לימד אותך? טוב, יש לי תשובה לעניין, אבל כרגע נשאיר את זה בצד. זה שיחה שלמה. יש עוף שנקרא בשם, הוא קורא לו שלדג, אנחנו קוראים לו סקנאי. סקנאי, אתם יודעים מה זה סקנאי? יש לו כזה סק פה, יש לו מקור של מטר, ולמטה יש סק. נקרא סקנאי על שם הסק. הוא מכניס את הראש שלו לבריכות דגים, עומד עם הפה פתוח, מגיע קרפיון, חושב שמי יודע מה יש שם בפנים, הוא נכנס לביקור, פום, סוגר, ולפעמים נכנסים שתי קרפיונים, ואתה רואה פה בסקית שלו, הוא נהיה חזן. רואה אותו פשוט. זה זז לו ככה, אתה חושב שיש לו התחלה של פרקינסון או משהו. הוא זה, פשוט נכנסו לו קרפיונים בפנים. שואל חובת הלבבות, לא הבנתי. למה הוא לא מנסה לאכול קודם חסה? יש חסה אייזנברג חתוכה, שים בזה מיונז, רודף אלף האים, תאכל חסה, תזיז אותה ככה. למה צריך קרפיונים להוציא מהבריכה? מי לימד אותו לקחת קרפיונים מהבריכה? כך שואל, רבותיי, יש לנו גם עוף כזה, נקרא שלדג. מה זה שלדג? שלדג זה לא סקנאי, שלדג זה משהו יותר קטן, הוא תופס קטנים כאלה, לא גדולים, הוא לא מכניס את הפה, הוא עושה קטנים. התרגום קורא לו שלינונה, כך קורא לו התרגום, הוא שולה דגים, יפה מאוד. רבותיי, בא חובת הלבבות ואומר, הולך לכיוון נוסף. רבותיי, יש עבודות שהן קשות לגוף. לסחוב לבנים, עבודה קשה מאוד, נכון? לסחוב לבנים. לא כמו היום, יש מנוף, 40 קומות. פעם שחפת 3 לבנים, אתם זוכרים? סחבו לבנים, יש אנשים סוחבים קורות, יש אנשים חוצבי ברזל, מוצאים ברזל, נחושת, נכנסים בתוך מעווה אדמה, דופקים, מוצאים לך, עבודות מפחות. אומר רבנו מחיה, ויש עבודה קלה, עבודה קלה מאוד. פקיד, הוא אומר, נכון, פקיד, חיית, מה עושה? יושב על כיסא, אינו קושי, נכון? הוא קשה, צריך לסחוב משהו, לא, חוץ ומחה, זה הכל יפה מאוד. סנזר אולי יותר קשה, צריך לדפוק קצת יותר קשה. כל אחד בעבודה שלו. אומר, יש אנשים שלא עובדים שום, כל השבוע, בסוף נופל להם מזל. כמו מה? מטווחים. מטווחים מה עושה? יושב רגל על רגל, מפרסם, מחירה דירה, מחירה דירה, יושב שבוע, מרים, אומר, לא אקטואלי. הולך, מישהו אומר, יש דירה ברחוב שואלי שמשון, הולך לראות, אומר, נראה לי, בוא חושב, 7,000 שקל, תק, תיווך, 1.25%, וזה בפנים. שבוע שלם ישב על הכיסא, עשה ככה, לא חזור, אמר, תהילי מהבוקר הזה, תק, נפל לו דג אחד, ברוך השם. יש אנשים צריכים ש-7,000 שקל, אתם יודעים כמה זמן לעבוד? כמה? חודש שלם, חודש שלם. אומר רבנו בחר, תגיד, למה בן אדם בוחר ואחד עובד בעבודת פרך קשה, ואחד עובד בעבודה כלילה? למה? למה כולם לא נהיים חייתים? יהיה כולם חייתים. יש 30 חנויות חייתים, ברוך השם, מהבוקר. בראבו. כולם מתווכים. כל היום בככה, כבר 7,000 בסוף השבוע. מה צריך להיות מורה? מורה הולך מהבית ב-7 בבוקר, חוזר ב-4 אחרי צהריים, כמה מרוויח? כמה? 7,000 שקל, 8,000 שקל, מה מרוויח מורה? מורה, מה מרוויח? עובד מהבוקר, מה? יושב עם ילדים כל היום, כל היום. אתה מסוגל לשבת עם ילדים כל היום? הוא הולך עם ילדים, עוד שמח, ברוך השם, חוזר מעבודה, כולו בשמחה, היום לימדתי, אז מה לתגיד כיתה ח', לימד את הגמרא? אבל אתה הולך כיתה א', כיתה ב', כיתה ב' ללמד עם ילדים קטנים, הוא בא ב-8, קינדר לך נמלא, אתה אומר, תגיד, דוד, אתה לא, הכל בסדר איתך? תלך תעבוד בהייטק. אתה יושב על כיסא גבוה, מזגן עם השלט, אתה מכוון אותו, יושב עם המקלדת, הכל בסדר גמור, אתה יושב ככה, 17,000, 20,000, טק טק, בסוף החודש, מה קרה לך? מה, צריך ילדים? תגיד, אני יכול לשבת מול מסך? אני יכול לשבת, אני צריך ילדים מול החיים שלי, מחייכים, אני צריך מישהו מחייך, אני צריך מישהו שאני אומר, ואלבד, הרקוד איתה, מצב עם ילדים, המחיה. אז אחד עובד עם ילדים, ואחד חייד, ואחד סנדר, ואחד אופטיקאי, ואחד גרפיקאי, ואחד אופטיקאי, ואחד רוקח, ואחד צבאי, ואחד חקלאי. הוא אומר, מה זה, איך זה נעשה החלוקה הזאת? איך זה נעשה החלוקה?
כותב חובת הלבבות, הרב וולבה מבאר אותו בהרחבה. יש דבר שנקרא שבב. אתם יודעים מה זה שבב? אתם יודעים מה זה שבב? אין פה אנשים, ברוך השם, אלא מחשבים. יש כזה דיוק קטן כזה. זה נמצא במחשב, שם נמצא כל המנוע של המחשב. כל הזיכרונות של המחשב נמצא בדיוק קטן. פעם אתם זוכרים, היה מתקנים גדולים כאלה, היו מכניסים שקופיות, אתם זוכרים, לפני 40 שנה. היום הזה משהו ג'וקים, נכנסים שם הכל ברוך השם. שבב! החתול נולד עם שבב, בפנים, אתה תאכל אכבר, זה סוף הדרך. סוף הדרך. שלדג, יש לו שבב, אומר לו, אתה רואה הפה הזה, אל תאכל לי חסה, אל תהיה אדוני. זה, תכניס את זה בתוך המים, נכנס את רואה. אותו שבב נכנס בראש של הבן אדם. מה? אתה תהיה מורה. אתה תהיה מורה. אתה תהיה מחשבים, אסור לך לראות אנשים מול העיניים. אתה צריך לראות רק מסך. כל היום מסך. יפה מאוד. אחד, סבל. אחד, אופטיקאי. יפה מאוד. שואל חובת הלבבות, תגיד איך יודעים? אומר חובת הלבבות, אתן לך דוגמה. כמובן, זה לא דוגמה חס וחלילה, אל תיקחו את זה דוגמה כללית. בן אדם נולד עם שרירים. מכירים, יש אדם נולד עם מבנה גוף. יש לו מבנה גוף, אטלטי. הייתם פעם כאלה? אתה מבקש ממישהו העברת דירה. היום כל אלה שמעבירים דירות מזה, כולם רוסים. ראיתם רוסים באים להעביר דירה? 2 מטר, כל אחד יש לו פוטין בצד אחר, כאלה. 2 כאלה. יש לו את המשנה של רבי יהודה בן תמה, קל כנשר, רץ כצבי, גיבור כהרי, הוא עושה ככה, אתה רואה את הנשר, פותח כנפיים, הוא בא אומר, שלום, איפה המקרר? אתה אומר, וואלה, כשלא יסחוב אותי, כך מקרר, כך הכל, הכל בסדר גמור. הוא נכנס הביתה, שוכב מקרר 16 קוב של המקור, שם אותו על הגב, לא להזיז אף אף אפילו. טק! מרים על הגב ויורד. אתה לוקח חבילות ספרים, 4 חבילות של שס וילנה, הוא שם מאחורה, ויורד מדרגות, ויש עוד חבילה על הראש ככה. בראבו. אני הייתי נופל 18 פעמים במדרגות, עם חבילה אחת, וזה הפופאי הזה הולך. למה? אומר חוות הלבבות, אתה יודע למה? יש לו ראש קטן וגוף גדול. השבב שלו, כזה צ'יפ קטן יש לו. הוא אומר, תשמע, אין לך שכל, רק תסחוב כל היום. זהו, זה העבודה שלו. לעומת זה, אומר, יש בן אדם, ראש גדול וגוף קטן. מה אתה עושה? הוא שברירי. אבל הראש שלו גדול, מה תיתן לו לסחוב מקררים? הוא סוחב מקרר, אתה חוסך מצבה, נופל עליו, והוא נקבר תחת המקרר, אתה כותב פה נטמן, נגמר הסיפור. תגיד, תיתן לו לסחוב? למה? גוף קטן וראש גדול. אז מה אתה נותן לו? מה אתה נותן לו? מחשבים. יפה מאוד. לכל אחד מתאימים את התוכנה שלו. יש בן אדם, צריך לשבת 17 שעות ביום. הוא ככה, הוא אוהב לשבת, לשבת על כיסא, הוא מכוון אותו ימין השמאלה. מה הוא? נהג אוטובוס. שב כל היום אוטובוס, נפלא. אתה נותן לבן אדם אחר לשבת באוטו, שעתיים, הוא נהיה משוגע, בעיקר אם יורד גשם. כל הזמן. הוא נהיה מטומטם מזה. יש אחד לך, שמע, איזה יופי, רושם. נוסע 10 שעות, מקריית מוסקין עד אילת, ברוך השם, אבסורד, וישרים עובדים כל הזמן, הוא עושה איתם ביחד, ימין השמאלה. אחד יגיד, איך אתה מסוגל לנסוע? אני היה לי רץ פה ג'וק כל הזמן, הייתי משתגע. כל אחד מתאים לו הג'וק שלו, חובת הלבבות, ביחד עם הרב וולבה. רבותיי, זה דבר פלא, פלא מופלא. יש אחד, עובד מתווך. מתווך יושב על כיסא שבוע בלי שום פרנסה. שבוע שלם. הלו, אין, הלו, אין. יש, יש, אין, אין. בסוף השבוע סוגר חוזה. שבוע שלם, חודש שלם הוא יושב בלי פרנסה. יושב על כיסא ורק מרים טלפונים. מ-9 בבוקר עד 6 בבוקר. כן, יש, אין, יפה מאוד. אבל בסוף החודש באה עסקה אחת, הוא מכר מחירת דירה בכמה כסף, סוגר 3%. על מה? על 150,000 שקל, נכנס כמה? על 150,000, 1.5 מיליון שקל, כמה נכנס? מכה אחת, 30,000 שקל, ברוך השם. אז נכנס ברגע אחד, נכנס מזכורת. יש אחד שמסוגל לעשות את זה, הוא מעדיף למכור כסמי שיניים חודש, בגרוש ליום. למה? אבל כל מן רואה אנשים, כן, בבקשה, כיסם, בבקשה. 10 אגורות, בבקשה, מה רצית? שני כסמי, בבקשה, 15 במבצע. מה? הוא צריך לראות אנשים כל היום. מה לעשות? כל אחד עם הג'וק שלו, כל אחד הולד עם צ'יפ קטן בשכל. מה לעשות? השלדג אומרים לו תפוס דגים, תגיד בבקשה עכשיו לחתול לתפוס דגים. הוא לא יכול, יש לו שפם, זה לא נכנס בכלל. מה? בא השלדג, אומר, הופ, נכנס יפה מאוד. אומר הקדוש ברוך הוא לזה, אתה תרוץ אחרי חתולים. לא אני אומר את זה, חובת הלבבות מרבותינו הראשונים.
זאת אומרת, שאם אתה הגעת למסלול, שאתה אופטיקאי, שאתה רואה חשבון, שאתה זה, תדע לך, זה לא סתם. מה פתאום אתה רואה חשבון ולא אופטיקאי? כי אתה לא מסוגל להיות אופטיקאי. לשים משקפיים ולשובב את זה עם השלט, אתה רואה חום או ורוד, אתה רואה את האלף ישר או הפוך, אתה רואה את החמש גדול או קטן, איפה אתה רואה יותר ברור? בימין או שמאל? זה לא בשבילך. למה? אני לא צריך לראות אנשים משקפיים וכאלה ולשים לו עדשה ימין או שמאל? לא בשבילי. אני רוצה לשבת עם הספרים, החשבונות, ורואה כל הזמן חשבונות. לא רואה אף אחד. יש אחד אחר, אומר לא, אני צריך להזיז את העין, למה שיראה טוב בעזרת השם ותחזינה עינינו, שבעזרת השם, העיניים שלו יהיו ותחזינה לקראת ביאת משיח, אני אסדר לו, כל אחד הקדוש ברוך הוא מכניס את הצ'וקי לו בפנים, ועל פי זה עובד. רבותיי, למה הבאתי את כל זה? מסיבה פשוטה מאוד. רבותיי, אומר הרב וולבה, כמו שזה בפרנסה, ככה זה בתורה. כמו שזה בפרנסה, ככה זה בתורה. רבותיי, ישנם אנשים שלומדים בישיבה ולומדים בכולל ולומדים כל החיים אותו סדר, לא משתנה הסדר, כל החיים אותו סדר. וישנם אנשים שלומדים כל אחד את הדבר שלו. אחד לומד מה? אחד לומד ממונות, הוא רוצה להיות דיין בדיני ממונות. אחד רוצה מה להיות? הוא רוצה להיות דיין בענייני גיטין. הוא מומחה לענייני גיטין. גיטין. כל היום יושב בבית הדין, מסדר גיטין. אחד אחר כל היומה, דנתי נהם המונות, ויכוחים ימינה שמאלה. רבותיי, יש אנשים שלומדים כל החיים שלהם, כל החיים שלהם. מה לומדים? הלכות תומה וטהרה. תומה וטהרה. נולדו בגיל 21 נכנסו לכולל, לומדים הלכות תומה וטהרה. אתה פה, יש להם אחרי 40 שנה. מה אתה לומד? תומה וטהרה אומר, כמה תומה יש בעולם? 41 שנה תומה? אומר, תמילה, עוד 100 שנה נלמד, לא יגמור את התומה. תלמד קצת שבת, אבאלה. שבת, אומר, יודע שבת, עושה מתומה. כל אחד לומד מה שהלב שלו חפץ. אלא מה? אתה לא יכול לדעת מה מתאים לכל בן אדם. איך תדע? כל אחד נמשך לתחום שלו. כותב החופץ חיים בשם הגרו, ותורתו יגיע יומם ולילה, ותן חלקנו בתורתך, לכל יהודי יש את החלק שלו. ואיפה תדע מה החלק שלך? השאלה למה אתה נמשך. כמו שאתה נמשך לעבודה מסוימת, אתה נמשך גם לתורה מסוימת.